מדהים מקונטסה. איזה מודל? 84. וואי, איזה דבר מדהים. הוא יוצא איתה החוצה? וואי, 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 וואי. גז, ודפק את ה... זה כמו פקט סיגריות אחד אחרי השני. יואו, איזה אוטו מדהים. למבורגיני קונטסה, 84, איזה אוטו מדהים. מה? זה נראה פסיכי כאילו. לא, זה נראה מדהים, זה נראה כמו איזה רובוטריק. כמו איזה רובוטריק. היא עומדת פה הרבה זמן, נכון? בתצוגה. יואו, היא מעלה איזה אוטו מפחיד. בורגיני קונטסה, 84, איזה אוטו מדהים. איזה אוטו מדהים. Yeah.